הערב בחדשות 20, עוד החלטה מקוממת של בגץ, השופטת חיות בהחלטה היום, בית המחבל שרצח את לוחם סיירת גולני, סמל ראשון עמית בניגל, לא יארס. מגפת הקורונה, אחוז הבדיקות החיוביות נמוך מזה שבועיים. עם זאת, ראשי מערכת הבריאות אומרים שהסגר יימשך עוד מספר שבועות. כמו שאתם רואים, כרגע אנחנו נמצאים במצב ש-40% מהמדינה נמצאת בקטגוריה אדומה. זה עוד לא מספיק טוב. אנחנו צריכים לרדת עוד לפני שאנחנו נוכל לשחרר את ההגבלות. הערכות צי לקראת שמחת תורה, במשטרת ישראל נערכים למנוע התקהלויות המוניות. מחריף המשבר בין הליכוד לכחול לבן, גנץ לנתניהו, הפרת את ההסכם בינינו. וגם חוגגים סוכות בערוץ 20 והערב הזמר עקיבא והרב שמואל אליהו. שלום לכם, ערב טוב, מועדים לשמחה. אנחנו עם מהדורה מקוצרת, אבל מלאה בכל העניינים החשובים. ב-8:20 נעביר את השידור למופע בבנייני האומה. פותחים במאבק בקורונה, הלל ביטון רוזן, שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב, שרה. מיד נשמע עדכון שלך בענייני קורונה, אבל קודם לכן אתה נמצא בכותל, אני רואה שרק מאחוריך, בליל הושענא רבה, עושה קצת צביטה בלב. כן, עושה צביטה בלב, בהחלט זאת התחושה לאחר שאשתקד. היו כאן כ-750,000 יהודים שהגיעו והתפללו בחג הסוכות. היום אנחנו באמת רואים כאן תמונה שהיא מאוד מאוד עצובה, ובאמת מסמלת את התקופה הלא פשוטה שמדינת ישראל נמצאת בה. בודדים מתפללים באישורים מיוחדים, ורובם מוחץ לאנשים שגרים ממש כאן בעיר העתיקה. כן, אז לפחות אפשר להגיד מילה טובה על עם ישראל, מבינים את חומרת המצב. בוא נדבר על הקורונה, אנחנו רואים מגמה נמשכת של ירידה בהידבקויות, אבל זה ממש לא אומר שהמצב עכשיו טוב, כי מספר החולים קשה עדיין בעלייה. כן, אז באמת, כפי שאת אומרת, מגמת הירידה באחוז המאומתים מסך הבדיקות ממשיכה אמנם לרדת בצורה איטית, אבל עקבית. יחד עם זאת, אנחנו באמת עם נתונים מאוד עצובים שמתגלים הערב, זינוק דו-ספרתי במספר המונשמים ו-46 נפטרים מאז ב-24 השעות האחרונות. אלה בהחלט נתונים קשים שלצערנו הרב, על פי הערכות, צפויים עדיין ללוות אותנו בשבועות הקרובים עקב אי שמירת ההנחיות ושיא הגל השני שהיו באמצע חודש ספטמבר האחרון. יחד עם זאת, הנתון אולי המעודד יותר, זה באמת שיא של מספר שבועות שעומד מהבוקר על 7.9% חיוביים מסך הבדיקות שהיו. אנחנו כן עם אופטימיות זהירה, אבל כמו שפתחת את המהדורה ואמרת, בכירים במשרד הבריאות וגם בממשלה יודעים היטב שלפנינו עוד שבועות בהן נצטרך להיות בסגר אמיתי, אם אנחנו רוצים להגיע ליעד של 5% של נבדקים כן חיוביים, וכמובן של מאות חיוביים לנגיף מסך הנבדקים. כן, אז בוא נשמע באמת את מנכ"ל משרד הבריאות ואת האחראית על בריאות הציבור במשרד, הנה. למרות האמירות לעתים, מערכת הבריאות לא קורסת. מערכת הבריאות גיבורה, גם בקהילה וגם בבתי החולים. אבל ככל שאנחנו נאשפז יותר חולים, אנחנו נוריד את האפשרויות ואת המקום לאשפוז לחולים שנדרשים גם כן למערכת שהם אינם חולי קורונה. אנחנו מורידים גם את הפעילות הבלתי דחופה, דבר שמקשה על האזרחים שנדרשים לטיפולים האלו. כמו שאתם רואים, כרגע אנחנו נמצאים במצב ש-40% מהמדינה נמצאת בקטגוריה אדומה. זה עוד לא מספיק טוב, אנחנו צריכים לרדת עוד לפני שאנחנו נוכל לשחרר את ההגבלות, אבל אין ספק שרואים מזה שהדבר הזה עובד, ולכן זה חשוב לנו מאוד. אוקיי, אז אנחנו רואים שהסגר עובד, עושה איזושהי פעולה, איך יוצאים מהסגר בלי שנראה גל תחלואה נוסף? יש כבר תוכניות?
כן, אז אם כן, באמת יש את תוכנית חמשת השלבים שדובר עליה לא מעט בקבינט הקורונה וגם בוועדת השרים, שבאמת בשלב הראשוני שלה זה להחזיר את המגזר העסקי שלא עוסק בקבלת קהל, בד בבד עם החינוך מהגיל הרך ועד לכיתות ד', בשביל שבאמת נגיע לשם, כפי שאמרתי גם קודם לכן, מדינת ישראל שמה לעצמה למטרה להגיע ל5% של נבדקים חיוביים מסך הבדיקות ביממה, לראות איזושהי מגמה שלפחות שבוע 10 ימים, ושם באמת אנחנו נוכל להבין שאנחנו כן. לקראת שחרור ההקלות, וכמובן נצטרך ונזדקק עדיין לשמור על ההנחיות, בכדי לא לחזור אחורה כן. כפי שהיה ביציאה מהגל הראשון. אורך רוח, נדמה לי שזה המפתח. תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן, וחג שמח. בשמחה רבה. אנחנו עוד נחזור אליך בהמשך. המומנטום של ירידה בהדבקה אכן עבד, אבל שמחת תורה הולך להיות חג של אתגר נוסף. אנחנו רגילים לרקוד, להצטופף, להעביר ספרי תורה מיד ליד, והמשטרה שכבר שבוע נכנסה לעובי הקורה של האכיפה נערכת, ואיתנו בעניין הזה סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר משטרת ישראל. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז תכף נדבר על ההערכות שלכם קדימה, אבל לפני כן שבוע לא פשוט עבר על משטרת ישראל, ואנחנו ראינו שוטר שזורק דלי על ילד, ושוטר נוסף שדוחף ילד, וזה תמונות שלא צריכות להיראות. אני מסכים, תמונות שלא צריכות להיראות, אבל צריך גם לזכור שאנחנו כבר 8 חודשים בתוך הפנדמיה הזו, המגפה שמתפשטת בארץ. השוטרים עובדים באמת במסירות רבה. החריג הזה ממש לא מעיד על הכלל. אלה דברים שבשוליים, ואנחנו הראשונים לטפל בהם. אבל צריך לזכור באמת את אותם השוטרים שבמסירות רבה, אפילו מסירות נפש, מטפלים כדי להציל חיים. זו המשימה המרכזית שלנו היום, להציל חיים. והאמת שכשהם נכנסים לאזורים שבהם לא שומרים על הכללים, הם גם מסכנים את עצמם, בין אם זה בהפגנות של בלפור, או בין אם זה הפגנות של חרדים. תראי, בסופו של דבר, ככל שאנחנו לומדים את הנגיף, אנחנו לפחות כרגע מבינים שבהתקהלויות למיניהם, שם המקום שבו הנגיף הזה קל לו יותר להתפשט. וכן, זה פוגע גם בשוטרים שנמצאים. יש לנו מעל 400 שוטרים. אפילו ממלא מקום המפכ"ל נכנס לבידוד. ממלא מקום המפכ"ל היום נכנס לבידוד. הוא מרגיש טוב, ואני מניח שהוא יעשה בדיקה, ואנחנו נמתין לתוצאות. הוא ממשיך לנהל את המשטרה כרגע מביתו, ומפה כבר נשלח לו גם בהחלמה מהירה, בריאות שלמה. נקווה גם שהוא יצא שלילי בבדיקה. אבל אני אומר, תזכרו שהשוטרים, אלה אותם השוטרים שפגשנו אותם בזירות הפיגוע שהגנו עלינו, וכשאנחנו מתקשרים ל-100 ומבקשים את עזרת כן. המשטרה, אלה אותם השוטרים שבאים. אוקיי, איך נערכים לשמחת תורה? אני מניחה שאף שוטר לא ירצה למצוא את עצמו מפנה מתפלל עם ספר תורה ביד. זה דבר די מזעזע. ובכל זאת אנחנו עלולים להיפגש בתמונות כאלה. אז לא, אנחנו רוצים לראות את זה, ובטח לא הציבור. תראי, שמחת תורה זה חג חשוב. זה חג שבו אנחנו מסיימים את קריאת התורה ומתחילים אותה שוב. ואני חושב שכדי שכולנו נזכה לחגוג עוד שנים רבות את החג הזה, אנחנו מחויבים במחויבות אישית של כל אחד ואחת להקפיד על הכללים. נצטרך לחגוג את החג הזה במתכונת שונה. תזכרו, שאמר, צופים יקרים, לרקוד עם ספר התורה זה מנהג חשוב, תפילה זה מדרבנן, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, נכון. זה דאורייתא ממש, וזה דבר ואני חשוב. ואני אומר, היום, כשהמגפה הזו מתפשטת, להעביר ספר תורה מיד ליד זה מסוכן, לנשק את ספר התורה זה מסוכן. אנחנו צריכים באמת, בהתאם להנחיות, בקבוצות קטנות, אפשר אולי אפילו לשחזר את מנייני המרפסות. כן. לצאת עם ספר התורה ולהשתתף בחוויה מהמרפסות. כן. לסיום, אני אשמח אם תתייחס לדברים הגזעניים והמתנסים של אמיר אסכל כנגד שוטרת מגב, בת העדה האתיופית, ואתמול עמית סגל פרסם שהוא דיבר באופן מזלזל גם כנגד שוטר אחר. ואתה יודע מה, אני ראיתי גם היום בהארץ שאמרו שזו חוצפה של יסם שהם צילמו. כלומר, אתם הלא בסדר. תראי, קודם כל שמעתי את אמיר אסכל שכבר התנצל, אבל אני חושב שטוב היה לו לא נאמרה האמירה הזו. בסך הכל זה לא נכון, לא כלפי עדה כזו או עדה אחרת. המשטרה מורכבת מכל גווני האוכלוסייה בישראל, יהודים ומוסלמים ונוצרים ובני העדות השונות, וכל אחד מהם עובד במסירות מאוד גדולה. וצריך לכבד אותם על כך ולהוקיר להם תודה. והסרטון הזה יצא, אבל תדע, אנחנו רוצים לבדוק
בעצם איך הסרטון הזה יצא מתוך המערכות המשטרה, ואנחנו בודקים את זה. אבל בואו לא נשכח, אני ראיתי את הסרטון הזה בשידור לייב בפייסבוק של אחד המפגינים. כן. ששודר כבר ב-20 לאוגוסט. כן. סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר משטרת ישראל, תודה רבה, שיהיה חג שמח. חג שמח. תודה. אנחנו עכשיו למשבר בבית החולים מעייני הישועה. מנהל בית החולים מעייני הישועה, פרופסור מוטי רביד, החליט להתפטר מתפקידו, זאת בעקבות ביקורת נוקבת שהוא השמיע. הבוקר הוא נתן ראיון לרשת ב', כך זה נשמע. אני חושב שלא היה בעצם עד היום קהל שלם שפורק עול בצורה כזאת והורג אנשים מתוך, זה אפילו לא מתוך אמונה. אני לא מבין מה הקשר בין אמונה, בין יהדות, בין דת לבין מה שהם עושים. אין שום קשר. יש פה איזושהי התרסה של אני ואפסי עוד התחנכו לקבל הכל ולא לתת כלום במשך שנים. מצטרף אלינו עכשיו שלמה קוק, עורך עיתון בקהילה, שלום לך. שלום שלום, מועדים לשמחה. זה דברים מאוד חריפים וקשים שפרופסור רביד אומר בעצם נגד המטופלים שלו במעייני הישועה. אכן, במשך עשרות שנים, מי שפרנס את פרופסור רביד, צריך לציין, מדובר באדם שעבר כבר את גיל הפנסיה, בן 82. פרופסור הלוי, מנהל שערי צדק, כשהגיע לגיל 70, החליט שזה יותר מדי בשבילו, והוא מבין את גודל האחריות ומעביר הלאה את הסמכויות. כן. פרופסור רביד ממשיך גם בגיל 82, עד היום, עד הרגע שבו הוא פוטר, הוא התפטר, תכף נדבר גם על זה, ממשיך בעצם להתפרנס מאלפי, עשרות אלפי מטופלים חרדיים. אוקיי, הוא מתפרנס אבל עובד. אני רוצה לשאול אותך, אולי הוא אומר בצורה... הכל בסדר, אבל יש לו שנאה... שלמה, אני אשאל אותך רק, אולי הוא אומר בצורה מכוערת ובוטה, אמת שהוא פוגש ביום יום. אולי, כמו שאמר בגיד, אינו יכול עוד לראות את הדבר הזה ולא לזעוק. אני לא חושש מביקורת. ממש לא חושש, ואני עצמי, אגב, כעורך עיתון חרדי, מביע את הביקורת כנגד קהילות מסוימות, קיצוניות, וגם סופג על כך התקפות אישיות. אבל מכאן, אתם נשמעתם לפני כמה רגעים את אותה הקלטה אומללה, שבה הוא מתיח ומספר, הוא בעצם קורא לי כחרדי רוצח. הוא אומר, יש פה ציבור שלם. הוא לא אומר חלק מהציבור. יש פה ציבור שלם שאשכרה, נכון? אני חושב שזה דבר שהוא בלתי נתפס מתקבל. אני שומעת אותך היטב, אבל בשידור, כן, בשידור אצלנו יש בעיה שלא שומעים אותך טוב, אבל שמענו את הדברים עד עכשיו. תודה רבה שהיית איתנו. תודה. חג שמח. חג שמח. עכשיו לסוגיית התקציב השנתי בממשלה, שוב מביאה לאימות בין כחול לבן לליכוד. ראש הממשלה החליפי בני גנץ פנה היום במכתב חריף לראש הממשלה נתניהו, בדרישה לאשר תקציב דו-שנתי. הדיווח של פרשננו לענייני כלכלה, ארז צדוק. כן, שרה, גנץ שולח היום מכתב לראש הממשלה, דורש ממנו שמשרד האוצר התחיל לעבוד על תקציב 2021, כבר עכשיו, כדי שני ניתן להגיש אותו ב-23 לדצמבר. צריך להגיד שב-23 לדצמבר חייבים לאשר את תקציב 2020 כדי שהממשלה תמשיך לתפקד, אחרת הולכים אוטומטית לבחירות ונתניהו נשאר ראש ממשלת מעבר. את תקציב 2021 אפשר לאשר עד סוף מרץ שנה הבאה. כחול לבן לא רוצים לחכות לסוף מרץ ומעדיפים שהתקציב יאושר כבר עכשיו מבחינתם. צריך לומר שכל הכלכלנים כמובן אומרים שחייבים תקציב עכשיו. גם נגיד בנק ישראל אומר היום שחייבים תקציב משלוש סיבות. א', תקציב המשכי ל-2021 יהיה מאוד מוגבל, יהיה קשה לעשות איתו פעולות. העולם מסתכל עלינו והעולם רוצה שיהיה תקציב, ותקציב גם מאפשר למשרדים לפעול ונותן להם איזושהי ראייה ארוכת טווח. אז אין ספק מבחינה כלכלית שצריך תקציב. העניין הוא שהממשלה לא מתפקדת כלכלה. אוקיי, אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. עכשיו להחלטה לא מפתיעה, אבל מקוממת, שוב החלטה של בגץ שמונעת הרס בית מחבל. השופטת אסתר חיות קבעה, בניגוד לעמדת המדינה, שלא התקיים דיון נוסף בהריסת בית המחבל שרצח את לוחם סיירת גולני סמל ראשון עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. איתנו הלל ביטון רוזן, שלום לך.
שלום, שלום שרה, אז באמת כמו שאת אומרת, החלטה מקוממת ובאמת מרתיחה, לאחר שגם שר הביטחון, ראש הממשלה וכמובן משפחתו של עמית ועוד שורה של חברי כנסת ושרים באמת דרשו מהמדינה באמצעות היועץ המשפטי לממשלה לקיים דיון נוסף, היום נשיאת העליון מחליטה שלא להיענות לבקשה, כפי שגם פרסמנו לפני כשבועיים, היא מתייעצת אפילו עם ארגון נוסף. השמאל הקיצוני. אפילו לא לקיים דיון נוסף, היא מנמקת את החלטותיה בשורה של שיקולים משפטיים, ללא, בהתעלמות מוחלטת מכל הבקשות הרבות שהתקבלו לבית המשפט העליון, ואנחנו גם הערב מפרסמים לראשונה, זמן קצר לאחר אותה החלטה של נשיאת העליון, מכתב דרישה מאלוף פיקוד מרכז תמיר ידאי, שמוציא ארגון בצלמו, על כך שהוא קורא לו להרוס עוד הערב את חדר המחבל שרצח את עמית, שזה מה שכן בגץ יישר עוד בעשירי לשמיני בדיון אנחנו הראשון. אנחנו כאלה רחומים וחנונים עם ישראל, לא רוצים להרוס את כל הבית, רק את החדר, לא רק את החדר, רק את המיטה שלו, רק את הקרית שלו, חס וחלילה ייפגעו בני המשפחה, באמת. לא יאמן היכולת שלנו להרתיע. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. בשמחה, שר. ועכשיו תחזית לסיום. מחר עדיין חם מהרגיל עד שרבי ברוב אזורי הארץ. בשבת ירידה קלה בטמפרטורות, ובימים ראשון ושני ירידה קלה נוספת, והטמפרטורות יהיו רגילות לעונה. עד כאן לערב, שיהיה לכם חג שמח, שבת שלום, פתקה טובה, כמו שנוהגים לומר היום בהושענא רבה. אנחנו מעבירים את השידור לבנייני האומה בירושלים, הזמר עקיבא, הרב שמואל אליהו. אל תלכו לשום מקום.